אורית, הכתבת של החינוך ויזמות, שהגיעה לפה, למעלות תרשיחא, לחווה חקלאית, כדי לבדוק משהו, כדי לבחון משהו חדש שקורה פה. בוקר טוב לדורון, מוביל תוכנית צומחים באמונה בחווה החקלאית מעלות תרשיחא. בוא תספר לנו מה אנחנו הולכים לראות פה היום. במסגרת תוכנית צומחים באמונה, תלמידות החווה יצאו לחקור בעיה אמיתית מהשטח. הגנה על שתילי ברוקולי מפני מזיקים. הן בחנו פתרון טבעי מול פתרון טכנולוגי. בואו ונגלה יחד תוצאות מפתיעות. בוקר טוב בנות, מה שלומכם? איזה כיף לראות אתכם. אז אנחנו כאן בשטח עם התלמידות של קבוצות המצוינות צומחים באמונה מבית ספר נתיב מאיר. יחד איתן נבין בעצם מה היה לנו כאן. אז בעצם בנות, מה גרם לכם להתחיל לחקור? ולמה דווקא את הברוקולי? בשתילי הברוקולי נפגעים מזיקים כמו כנימות וזחלים, וזה פוגע בצמיחה שלהם. רצינו למצוא פתרון שלא יפגע בסביבה. אז מה בעצם שאלת החקר ששאלתם פה? שאלנו איזה שיטה יעילה יותר, שיטת תזונה עד הברוקולי או כיסוי ברשת חקלאית. מה שיערתם שיקרה פה? ההשערה שלנו הייתה שהרשת החקלאית תהיה הכי יעילה. איך בדקתם את זה בפועל? יצרנו ניסוי מבוקר וחילקנו את הערוגה ל3 קבוצות. ערוגה עם שום, ערוגה מחוסה בנשק וערוגת ביקורת. מה עוד עשיתם? מדדנו, השווינו, ניתחנו. השווינו בין הנתונים ועשינו חישובים מתמטיים כדי לזהות מגמות ולראות אם יש אכן ירידה בכמות כניסת החרקים מדי שבוע. ומה גיליתם? התוצאות הפתיעו אותנו מאוד. בקבוצות הביקורת נמצאו הכי מעט חרקים. ובקבוצות עם השום והרשת נמצאו יותר חרקים. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? זו ממש שערורייה. משהו פה לא מסתדר. ייתכן שהשום לא השפיע כמו שציפינו. אחרי שהבנתם שהרשת שכיסתה את הערוגה והשום שנשתל בערוגה השנייה לא השפיעו כפי ששיערתם, והניסוי שלכם לא ממש עבד, מה השלב הבא שלכם? נרצה לבדוק סוגי רשתות שונים, לשלב בין שיטות ולחקור לאורך זמן. מעצם היותנו התלמידות שלומדות בבית ספר דתי. בתוכנית המצוינות צומחים באמונה. אנחנו מאמינות שהפעם הבאה זה יצליח. אין ייאוש בעולם כלל. ההזדמנות לחקור ולשאול, לא לפחד, לטעות ולהבין שדרך טעויות לומדים טוב יותר. תלמידות